אני דבי צימרמן, אני בוגרת גם של התוכנית במקרא ופרשנות של מתן, וגם תוכנית הלכתה במתן, ואני גם עכשיו מנהלת את שיילה, שזה חלק מהאתר של מתן, בו אנחנו עונות לשאלות הלכתיות וכותבות פרשת שבוע בין פרשה להלכה, ומנסות להוציא כל מיני בלוגים וחומר בעניין הלכה, כעיקרון מבוגרות של הלכתה. ואם זה, בוא נתחיל. קודם כל, כאילו אני יודעת שאנחנו קבוצה קטנה היום, וכל הכבוד לכן שהגעתם, כאילו חמישי בלילה. אני מניחה שנגיד ברוכות הבאות למי שמשתתפת ומשלימה ביוטיוב אחר כך. בואו נתחיל. אנחנו בעצם, מי ששרדה את האין בינים, עכשיו אנחנו בהתחלה של קטע מאוד ארוך של אגדתא. הבעיה כשאנחנו לומדים אגדתא בדף יומי, זה בעצם שדבר ראשון, בגלל שאין הרבה פירושים על אותם דפים, במיוחד כאילו פירושים של רש"י ותוספות, הם דפים מאוד מאוד ארוכים. ובגלל זה, בגלל שהפרשנים הסטנדרטיים לא כתבו על דפים אלו, וצריך לחפש את הפרשנים על אגדתא, בעצם לרוב אנשים פשוט רצים ולא מנסים להבין את האגדתא. אני מתה על אגדתא, ולכן אני אנסה קצת, כי אין לנו זמן לעשות את הכל, אבל קצת להראות את התובנות מאחורה למה שאנחנו נלמד. אנחנו עכשיו בעצם בשלב השני של אם נחלק את האגדתא, בשלב שמדברים על הפתח לפתחה, שבעצם יש לנו את כל הרבנים האלו שמספרים לנו איך רב איקס בעצם פתח את הלימוד במגילה. והדרשה הספציפית של פתיחתא זה בעצם דרשה בו מתחילים מפסוק אחר במקרא ומגיעים ממנו לחומר הנלמד, שעכשיו זה מגילת אסתר. ואנחנו סיימו אתמול ממש בסוף י' עמוד ב' אצל רב דימי. אז רב דימי בר יצחק פתח לפתחה להי פרשתא מהכא, כי עבדים אנחנו ובעבדותנו לא עזבנו אלוקינו, וית עלינו חסד לפני מלכי פרס. אז בעצם זו ציטוט מעזרא, שרב דימי בעצם התחיל, וחלק מהבעיה, כאילו הבעיה השנייה בלימוד אגדתא, בלימוד מדרש כזו, זה בעצם שהרבה פעמים חלק מהציטוט וחלק מהפסוק שהוא מאוד מאוד חשוב כדי להבין את העומק של המדרש, חסר לנו, כי כנראה שחשבו שאנחנו יודעים את כל התנ״ך בעל פה. שנחמד, אבל לא יודעת מה לגביכן, אני לא. אז, אבל בסדר, נשלים. אז הפסוק הזה הוא בעצם מספר עזרא. ממש אחרי שעזרא עלה, מגיעים אלינו ומספרים לו שתושבי הארץ היהודים לקחו מכל מיני נשות עמי הארץ, הלא יהודיות, הנשים הנוכריות, ועזרא מתפלל על זה ומתעצב על זה, וחלק מזה הוא אומר, ויתן לנו חסד לפני מלכי פרס, לתת לנו מחיה, שזה המשך של הפסוק, ולרומם את בית אלוקינו. אז רב דימי דורש ואומר, מה זה ויית אלינו חסד לפני מלכי פרס? מתי? בזמן המן. זאת אומרת, בעצם עזרא מודה לקדוש ברוך הוא על שתי דברים, על החסד שלפני מלכי פרס, ועל לרומם את בית אלוקינו. ולכן הוא דורש את הפסוק ואומר, בעצם יש כאן שתי דברים שונים. דבר ראשון, אני מודה על, כאילו אני מתייחס לחסד שהקדוש ברוך הוא עשה לנו
בימי פורים, ודבר שני, לחסד שהוא עשה לנו עכשיו שאנחנו יכולים לבנות את בית המקדש. וכאן אנחנו בעצם נתחיל חלק שמאוד מקשר את המגילה לשיבת ציון. אוקיי? כל הדרשות האלו, כל הפתיחות האלו עכשיו, זה יהיה איזשהו קשר לשיבת ציון או לגאולה. ובואו נמשיך. רבי חנינא בר פפא פתח לפתחה להי פרשת מיכה. רבי חנינא הוא פותח, רבי חנינא בר פפא פותח מכאן. הרכבת אנוש לראשנו, באנו באש ובמים. ושוב, הרכבת אנוש לראשנו, זאת אומרת בעצם, הוא אומר שבאנו באש ובמים, מתי באנו באש, מתי בעצם התכופפנו, הקדוש ברוך הוא כפף אותנו, באש בזמן של נבוכדנצר הרשע ובמים בזמן בימי פרעה. אלו שתי מקרים בעצם, פרעה, אנחנו לא מדברים על ים סוף, אנחנו מדברים עכשיו על הגזרה לזרוק את כל הבנים למים ליאור, ובימי נבוכדנצר הרשע יש את הבאש הזה שמסופר בפרק ב' בספר דניאל על נבוכדנצר שזרק את חנניה, מישאל ועזריה לתוך כבשן האש בגלל שלא הסכימו להשתחוות לפסל, שמדרש הזה יעלה שוב במגילה, במסכת הזו. אז והפסוק מסתיים ותוציאנו לרוויה. מה זה ותוציאנו לרוויה? בימי המן. ושוב יש כאן איזשהו קשר בין כמו המים שפרעו שבעצם הביא לגאולה, גם האש של נבוכדנצר הרשע הביא לסוג של גאולה בימי, בימי פורים וגם אחר כך עם שיבת ציון אפשר להגיד. רבי יוחנן פתח לפתח עלי פרשת מיכה. זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל, ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוקינו. אוקיי, מתי הקדוש ברוך הוא, מתי ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוקינו? בימי מרדכי ואסתר. ושוב מדובר, כאילו כאן הוא מתייחס לעניין של, שאחשוורוש בעצם מלך על 120 מדינות, שזה גם יעלה עוד מעט, בעצם מצד, כאילו, מקצה אחד של הארץ עד קצה אחד של הארץ, זאת אומרת, כל אפסי הארץ ראו את הישועה של העם היהודי בימי מרדכי ואסתר. ריש לקיש פתח לפתחה לי פרשת מיכה. אז עד כאן אנחנו מדברים בעצם על גאולה ועל הישועה שהקדוש ברוך הוא עשה לנו, ובעצם נבואות שבו התגשם הנבואה, או אחר כך זה הביא אפילו להצלה יותר גדולה. ועכשיו ריש לקיש מביא אותנו לנושא אחר. ריש לקיש פתח לפתחה לי פרשת מיכה. ארי נוהם ודוב שוקק, משה לרשע על עם דל. אז בעצם ארי ששואג נוהם, שואג, זו נבוכדנצר הרשע. אוקיי? דכתיב בי עלה אריה מסובכו. שבספר דניאל יש כל מיני השוואות, כאן אנחנו, כאן זה דווקא ירמיהו, סליחה, ירמיהו בעצם מנבא על נבוכדנצר והחורבן שהוא יעשה דרך האריה מסובכו, ודוב שוקק זה אחשוורוש, דכתיב בי, וכאן יש לנו את דניאל שאנחנו רואים מהארמית, וערוך חווי אחרי תניאנה דמיד דוב. אז בעצם יש דניאל רואה כל מיני חיות שמושלות, שהם מפרשים שהם בעצם האומות שישבדו את ישראל בגלות, והמשל של הדוב שוקק לפי זה אחשוורוש. ולכן יש לנו את ארי נוהם ודוב שוקק, יש לנו נבוכדנצר, ויש לנו את את אחשוורוש, מושל רשע על עם דל. אוקיי, ותנאי רב יוסף, אלו פרסים, סליחה, דוב שוקק זה לא דווקא אחשוורוש, זה הפרסים בכלל, שאוכלים ושותים כדוב,
זאת אומרת זוללים, מסורבלים בשר כדוב, הם שמנים כדוב, ומגדלים שיער כדוב, כאילו הם לא מטופחים, ואין להם נוחה כדוב, גם הם כל הזמן שוטטים. מושל רשע זה המן, אוקיי? אז בעצם יש לנו נבוכדנצר, אחשוורוש, ואו הפרסים, והמן, על עם דל. מי בעצם מושל על עם דל, או נבוכדנצר, או אחשוורוש המן, פרסים? עם דל, מי זאת עם דל? לא בגלל שאנחנו מסכנים, אלו ישראל שהם דלים מן המצוות. אז בעצם, במקום להתייחס לצד של הישועה שיש בדבר, ריש לקיש במקום זה פותח את המגילה בעניין שלמה זה קורה לעם ישראל. בעצם זה מגיע משום חטאות ישראל, חטאי ישראל. ורבי אלעזר פתח לפתחלי פרשתה מהכה, בצלתיים ימח המקרה ובשפלות ידיים ידלוף הבית. זה ציטוט ממשלי, שבעצם כשהצלים וכשלא מחזיקים את התקרה או את הגג, זה ייפול. בשביל הצלות שהיה להם ישראל שלא עסקו בתורה, נעשה שונאו של הקדוש ברוך הוא מח. אז הוא אומר, בעצם בני ישראל התעצלו, לא עסקו בתורה באותו זמן, ואז שונאו של הקדוש ברוך הוא מס. וכאן מדובר, יש כאן עניין של לשון סגי נהור, שאנחנו לא רוצים להגיד שהקדוש ברוך הוא בעצם מח, ואין מח אלא אני. אנחנו לא רוצים להגיד בעצם כן, שאחשוורוש הוא עני, סליחה, שעם ישראל הם עניים, אנחנו רוצים להגיד, סליחה, שהקדוש ברוך הוא עני, סליחה. אז במקום זה אומרים שונאו של הקדוש ברוך הוא. עושים את זה גם אצל ישראל, כשלא רוצים להגיד משהו לא יפה על עם ישראל, אומרים שונאו של ישראל בגמרא. אז בעצם, בגלל שעם ישראל לא עוסקים בתורה, הקדוש ברוך הוא, כביכול, הקדוש ברוך הוא נעשה אני, שנאמר, ולמה? ואין מח אלא אני, שנאמר, ואם מח הוא מרכך, אם זה יותר, אם כאילו הוא אני, ואין מקרה אלא הקדוש ברוך הוא, שנאמר, המקרה במים עליותיו. זאת אומרת, מי זה המקרה? זאת אומרת, הגג, כאילו גגו של עולם שמיים, זה המקרה במים עליותיו, זאת אומרת הקדוש ברוך הוא בעצם אינו התקרה, אלא עשה את התקרה של העולם. ולכן בגלל זה הוא בעצם, רבי אלעזר בעצם אומר, אתם רוצים לדעת מה קורה פה? מה שקורה פה הוא בעצם לא רק שעם ישראל חטאו ולכן זה קורה להם, אלא עם ישראל חטאו ונעשה חילול השם, ובגלל זה זה קורה להם. רב נחמן בר יצחק פתח לפי התחלהי פרשתא מהכה, שיר המעלות, לולי השם שהיה לנו יאמר לנה ישראל, לולי השם שהיה לנו בקום עלינו אדם. והמזמור ממשיך, שתדעו, אז חשו חושים, עננה, בעצם מדבר על זה שאם השם לא היה מציל אותנו, היינו קלים, כאילו בכלל לא היה שוב עם ישראל. ולכן זה מאוד מתאים דווקא אלינו, אל המגילה, שבעצם בלי ההצלה של הקדוש ברוך הוא בתקופה הזאת, נגמר עם ישראל. ולכן הוא אומר, מה זה לולי השם שהיה לנו בקום עלינו אדם? אדם ולא מלך. זאת אומרת, זה המן, כי פה זה לא מלך שקם עלינו, זה פשוט בן אדם, והיה לו בעצם, רישיון. לאבד את עם ישראל. רבה פתח לפי התחלה פרשת מהכה, ברבו צדיקים ישמח העם, ובמשול רשע יאנח עם. אז פה יש עניין קצת אחר. אז פה רבה אומר, ברבות צדיקים ישמח העם, זאת אומרת, כשעולים הצדיקים, אז אנשים שמחים, ומי זה הצדיקים האלה? זה מרדכי ואסתר. דכתיב, והעיר שושן זה עליו השמחה.
זאת אומרת, אנשים הם בעצם שמחים כשדברים טובים וכשהמעמד והכבוד של, של אנשים טובים עולה. ובמשול רשע ינח העם, אבל כשמושל מישהו שהוא רשע, זה גם, כאילו גם העם סובל, זה המן. דכתיב והעיר שושן נבוכה. ופה יש כאן עניין שהוא בעצם, לדעתי הוא מנסה להגיד פה, הוא מקשר בעצם בין המעמד של העם, כאילו שההנהגה בעצם מאוד משפיעה על המקום של העם וה... כן. ו... אוקיי, הנה, רב מתנה אמר נהכה, כי מי גוי גדול אשר לא אלוהים, אלוהים קרובים אליו? אוקיי, אז רב מתנה שואל, מי גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו? ורב אשי, זאת אומרת, מתי הקדוש ברוך הוא קרוב לעם, מי גוי גדול? בעצם אלוקים שהציל אותנו, זאת אומרת, זה מוכיח שאנחנו גוי גדול. רב אשי אמר, מהכה או הניסה אלוקים, וכאן זה או הניסה אלוקים לקחת גוי מקרב גוי, וההמשך, ואז זאת אומרת שאנחנו בעצם זה זמן של ניסים יותר בולטים ומיוחדים, כאילו יש פה ניסים גדולים ומנסים לגרום לתלמידים שלהם להקשיב. כאילו הקטע של הבטיחתא, לפעמים אומרים שזה בעצם עניין רק של לגרום סקרנות, קצת למשוך את התלמידים, יש אנשים שאומרים שזה יותר עניין של להשתעשע בתורה, ואפשר להגיד כאן, כמו שאנחנו ניסינו להראות, שבעצם, שבעצם מנסים לראות משהו, כאילו להיכנס ללימוד המגילה באיזשהו ראש מסוים. אז ממשיכים עם העניין של מי גוי גדול, או הניסה אלוקים, מדברים על הנס עכשיו, ואז ממשיכים עם ויהי בימי אחשוורוש, וסיימנו עם הפתיחתות, ועכשיו אנחנו מדברים בעצם על פסוקי, על פסוקי המגילה. ונתחיל עם הפסוק הראשון, ויהי בימי אחשוורוש. וכאן מגיע בעצם הדרשה קצת יותר ידועה, כי רש"י משתמש בו לכל מיני מקומות. אמר רב, מה זה ויהי? וי והי, זאת אומרת סוג של אוי וי. הדו דכתיב, והתמכרתם שם לאויביך, לעבדים ולשפחות. בעצם כשהתורה אומרת שכשאנחנו נהיה בגלות, אנחנו ימכרו אותנו לעבדים ולשפחות, וכל הדברים הנוראים שיקרו לנו, בעצם זה התקופה הזאת של תקופה של צרה, ולכן אנחנו מתחילים עם ויהי, שזה תקופה של צרה. ושמואל אמר, לא מאסתים ולא גאלתים לכלותם להפר בריתי איתם. זאת אומרת, הוא, שוב, רב מדבר יותר בצד של ה... בצד של הכיליון ושל הגזרה, שבעצם הצד של פורים, שזה הסבל, ושמואל מתייחס יותר לצד של, לפחות יש פה איזשהו ישועה, אבל הישועה היא לא כל כך יפה, נכון? הישועה היא לא מסתים, גם כשהם, כאילו, גם כשהם בגלות, בעצם לא לגמרי, לא גירשתי אותם לגמרי, לא מסתים, כאילו, אנחנו לא גירושים מצד גירושים, כאילו. זה רק נפרדנו לקצת זמן, אבל לא גירושים, לא מסתים, ולא גלתים לכלותם, לא מסתים בימי היוונים, ולא גלתים בימי נבוכדנצר, לכלותם בימי המן. זאת אומרת, כל מיני תקופות שבעצם ניסו להכחיד אותנו להפריד אותנו מהקדוש ברוך הוא, בכל זאת אנחנו שרדנו, אם כמובן בגלל הקדוש ברוך הוא,
ולכן גם כשאנחנו במצבים של צרה, עדיין הקדוש ברוך הוא שם לצדנו גם מתוך הצבל, גם מתוך הסבל. כי אני השם אלוקיהם, בימי גוג ומגוג, הוא אומר בעצם גם כמו שהקדוש ברוך הוא היה איתנו בכל הימים האלו של סבל, גם בימי גוג ומגוג, בעצם הקדוש ברוך הוא יהיה איתנו. אבל מה ההבדל? בימים של היוונים ונבוכנצר והמן, הפרסיים, כל זה, בעצם זה היה סוג של, זה לא היה כי אני השם אלוקיהם, לא ראינו ממש את ישועות השם, כמו שראינו במצרים, שכולם ידעו וזה. בעצם זה היה סוג של, אוקיי, הקדוש ברוך הוא מציל אותנו, אבל רק בגלל שהוא לא מואס אותנו, לא בגלל שהוא אוהב אותנו, נכון? טוב, יש לנו ברית, אז הקדוש ברוך הוא שומר לברית, אבל הוא עושה את המינימום כדי שנשרוד, לא אמין, כמובן. אבל כי אני השם אלוקיהם, מתי יהיה באמת הקידוש השם הזה שהשם יהיה אלוקינו? בימי גוג ומגוג. אוקיי, ובמתנית התנא, בעצם אנחנו רואים במשנה שאומרים, סליחה, בברייתא שאומרים לא מאסתים בימי הכסדים, זאת אומרת הבבלים, שהעמדתי להם דניאל חנניה מישאל ועזריה. אז הברייתא בעצם אומר, הדבר הזה שהקדוש ברוך הוא עדיין איתנו בגלות, אנחנו לא מדברים על זה שהקדוש ברוך הוא מושיע אותנו בתוך הגלות, אלא שהוא שולח אלינו אנשים להיות מנהיגים, נביאים ורבנים ומושיעים. אז לא מאסתי מימי הכסדים, שהוא שלח לנו דניאל חנניה מישאל ועזריה, ולא גלתי בימי היוונים, שהעמדתי להם שמעון הצדיק, וחשמוני ובניו, ומתתיהו כהן גדול. זאת אומרת, גם באותם ימים, היו לנו מנהיגים ראויים וטובים, שעזרו לנו והביאו לישועה. לכלותם ימי המן שהעמדתי להם, מרדכי ואסתר. להפר בריתי איתם בימי רומיים שהעמדתי להם של בית רבי וחכמי הדורות. אז פה הוא אומר בעצם, כאילו בכל דור יש לנו את הרועים שלנו שיכולים להחזיק אותנו, ובעצם הוא מדבר על זה שחכמי יבנה ורבי וחכמי הדורות זה בעצם רבי יהודה הנשיא, שזה ציפורי וחתימת המשנה, נה נה נה, וחכמי הדורות, זאת אומרת הקדוש ברוך הוא עדיין איתנו להפר ברית איתם, אנחנו עדיין שומרים את הברית, ועדיין יש לנו את החכמים שמראים לנו איך לשמור את הברית, כי אני השם אלוקיהם, לעתיד לבוא שאין כל אומה ולשון יכולה לשלוט בהם. אז בינתיים המנהיגים שלנו בעצם המנהיגים שלנו, שהם, אבל לעתיד לבוא, השם אלוקינו הוא ינהיג אותנו יותר ישירות. רבי לוי אומר מהכה, ואם לא תורישו, אני אגיד לכם גם, כי שכחתי, בעצם הרשימה הזאת, חוץ מאסתר שהיא נחשבת נביאה, בעצם אין כאן נביאים, אלו חכמים, או אנשים, כאילו לדניאל יש איזשהו קשר, אבל הוא בתוך הכתובים, רוח קודש. אז בעצם יש לנו מנהיגים דתיים שהם לא נביאים, אז עדיין כשאין לנו קשר מאוד חזק עם הקדוש ברוך הוא, עדיין יש לנו מנהיגים חכמים. עד, כי אני אשם לוקם, עד לעתיד לבוא. רבי לוי אומר מהכה, ואם לא תורישו את יושבי הארץ, אז רבי לוי בעצם אומר, ואם לא תורישו את יושבי הארץ, ממשיך יהיו לצידים בצדכם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר לנו בתורה, שאם אנחנו לא מורישים את עמי ארץ ישראל, יהיו לצידים. מתי יהיו לצידים פה? בעצם רש"י מפרש שפה מדובר על זה ששאול המלך לא הרג את אגג, ומי אגג הגיע המן, והוא בעצם, אז בגלל שהם לא הורישו את כל העמלקים ולא הרג את אגג מלך עמלק, לכן יש לנו את המן שהודה בנו. רבי חייא אומר מהכה, והיה כאשר דימית לעשות להם, כן עשה להם. אז פה יש לנו את ה... ונהפוכו, שהם תכננו, ואז הקדוש ברוך הוא בעצם עשה להם. שוב, הקדוש ברוך הוא מקיים את ההבטחות לנו. אחשוורוש, ואז אנחנו נדרוש את השם אחשוורוש
אמר רב, אחיו של ראש ובן גילו של ראש, אחיו של ראש, אחיו של נבוכדנצר הרשע שנקרא ראש. אז מי זה אחשוורוש? הוא האח של הראש, הוא אח של נבוכדנצר הרשע, זאת אומרת לא אח, אבל אחים בלב, הם עושים אותם דברים. למה? אנטו רישא דידהבה, אז בעצם נבוכדנצר נקרא ראש בשוב אחד מהמראות שדניאל רואה, שהוא פסל גדול, ונבוכדנצר הוא בעצם הראש של הפסל שהוא בזהב, זה נקרא ראש. בן גילו של ראש, זאת אומרת הם עושים אותם דברים, הוא הרג, הוא ביקש להרוג. אז נבוכדנצר הרג, אחשוורוש רק ביקש להרוג, אבל בכל זאת, כאילו הוא רצה, הוא פשוט, הקדוש ברוך הוא מנע ממנו. הוא החריב, נבוכדנצר החריב, הוא ביקש להחריב. שנאמר, ובמלכות אחשוורוש, בתחילת מלכותו, כתבו שנאה על יושבי יהודה וירושלים. כאן זה ציטוט מספר עזרא, שבעצם, בספר עזרא מדובר, יש לנו התייחסות שם לכל מיני מכתבים מעמי הארץ, שלא כל כך אהבו את זה, שעם ישראל חזר לארצו, ולכן הם שלחו כל מיני מכתבים למלכי פרס לאורך הדורות, ואמרו כאילו, ובעצם שיקרו להם על כל מיני דברים שישראל מנסים לעשות, נשמע מוכר, ומבקשים כאילו שימנעו מהם לבנות את בית המקדש ודברים כאלה, לפעמים זה עוזר ולפעמים לא. אז כאן שוב, אז במלכות אחשוורוש יש לנו דבר כזה, ולכן אחשוורוש בעצם ניסה למנוע את הבניין של בית המקדש. סליחה, אחשוורוש ניסה למנוע את הבניין של בית המקדש. ושמואל אמר שישחור פניהם של ישראל בימיו כשולי הקטרה. אז הבנתם. ורבי יוחנן אומר, כל זוכרו אומר, אח לראשו. שוב, אח לראשו, זאת אומרת, כל אחד שמזכיר את השם של אחשוורוש, שאומרים, אח לראשו, כאילו, אף אחד לא אוהב את הבן אדם הזה. ורבי יוחנן אומר שהכל נעשו ראשים בימיו. אוקיי? בעצם הוא גרם לאנשים להיות עניים. למה? שנאמר, וישם המלך אחשוורוש מעשו, בעצם הגדיל את המיסים מאוד בשביל המלחמות שלו, ולכן הוא אחשוורוש. אז ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, למה הוא אחשוורוש? הוא בראשו מתחילתו ועד סופו. שבעצם הוא תמיד היה רשע, זה לא שהוא עשה תשובה בסוף או באמצע, כלום, תמיד היה רשע. ואז הם ידברו על זה שבעצם יש כאן עוד אנשים שיש להם אותו דבר, הוא עשיו, הוא בראשו מתחילתו ועד סופו. הוא דתן באבירם, הם בראשו מתחילתם ועד סופם, הם בראשם מתחילתם ועד סופם, תמיד היו רשעים. הוא המלך אחז, הוא בראשו מתחילתו ועד סופו. ואז יש אנשים שהם תמיד היו רשעים, ומצד שני, אברהם הוא אברהם, הוא בצדקו מתחילתו ועד סופו. אברהם תמיד היה צדיק. הוא אהרון ומשה, הן בצדקה מתחילתם ועד סופם. אוקיי? אז כל זה. ודוד הוא הקטן. כאן יש לנו משהו קצת שונה. הוא בקטנותו מתחילתו ועד סופו. זאת אומרת, לא קטן מאחיו בגיל, אלא נשאר בקטנותו, מה זאת אומרת? כשם שבקטנותו הקטין עצמו אצל מי שגדול ממנו בתורה, כך במלכותו הקטין עצמו אצל מי שגדול ממנו בחוכמה. שבעצם דוד המלך, למרות שחטא, אבל בכל זאת הוא תמיד בעצם הקטין את עצמו והקשיב לנביאים כשהם באו להוכיח אותו. וקיבל את דבריהם. המולך אמר רב שמלך מעצמו, אז אחשוורוש בעצם המליך את עצמו, אמר לי לשבח ואמר לי לגנאי. אמר לי לשבח, אז יש אנשים שאומרים שזה לטובה, ויש אנשים שאומרים שזה לרעה. אמר לי לשבח, למה זה לטובה שהוא המליך את עצמו? זה לא הווה אימי שתך שיבדה מלכה כבתי, שלא היה אף בן אדם שהיה מספיק חשוב כמוהו שיהיה המלך. ואמרים לי לגנאי, ויש אומרים שזה בעצם גנאי, זה לא הווה חזה למלכותה, כי הוא לא היה מתאים למלכות, וממון היתר הוא דיי וקם. הוא פשוט חילק ממון לכל מי שהיה צריך, ואז הוא נהיה מלך, בדיוק כמו שהמן בעצם חילק לו כסף, ככה זה עבד.
מהודו ועד כוש, אז מה זאת אומרת? והוא מולך מהודו ועד כוש, מה זאת אומרת? הודו ועד כוש. רבו שמואל, אחד אמר, הודו בסוף העולם וכוש בסוף העולם, ואחד אמר, הודו וכוש גבי הדדי הבו קיימי. זאת אומרת, אחד אומר שהודו בצד אחד של העולם, וכוש בצד שני של העולם, והוא מלך בין כולם. והשני אמר, הודו וכוש הם אחד ליד השני, והוא מלך בכל העולם ככה. כאילו, שוב, לא כזה מחלוקת עניינית, סתם עניין יותר עד כמה, מה זה כל העולם בעצם. כיוצא בדבר אתה אומר, כי הוא רודה בכל עבר נהר מתפסח ועד עזה. אז פה מדובר על שלמה, שבעצם מדברים על שלמה, שהוא בעצם המושל בכל עבר נהר, מתפסח ועד עזה. כל הצד הזה של, של הירדן. ורבו שמואל אחד אמר, מתפסח בסוף העולם ועזה בסוף העולם, וכאן אומר, תפסח ועזה בהדה הדדה הבו קיימי. כשם שמלך על תפסח ועל עזה, כך מלך על כל העולם כולו. אז כאן יש עניין קצת אחר, אפשר להגיד גם כן, שעניין של תפסח ועזה, או שתי מקומות שהם אחד ליד השני, זאת אומרת שבמרכז של המלכות שלו בעצם הוא מושל, ולכן הוא מושל בכל העולם. זאת אומרת שגם מי שמאוד רחוק ממנו עדיין תחת שלטונו. אז יש כאן עוד משמעות לעניין. אבל בעצם יש כאן את העניין שאחשוורוש בעצם מלך בכל העולם, ושלמה המלך בעצם מלך בכל העולם, שזה מדרש מפורסם אצל חז"ל שנראה עוד, 27 ימי המדינה, מה זאת אומרת? אמר רב חסדא, בתחילה מלך על 7, לבסוף מלך על 20, ולבסוף מלך על 100, זאת אומרת, זה גדל, 7 ועד 20, ואז 20 ואז 100. אלא מעתה, ושני חיי אמרם, 7 ו-30 מאות שנה. רגע, אבל אצל אמרם כתוב גם כן, 7 ו-30 מאות שנה. ומה דרשת בי? אז מה אתה דורש אם אתה דורש? שנה אחי דקרא יתר הוא. לא, פה זה... אני לא צריך לדרוש כל פעם שאומר 7 או 30 מעט, או 7 ו-20 מעט, רק כאן בגלל שזה בעצם מיותר. למה זה מיותר? כי יש לנו מהודו ועד כוש. כדי דכתיב, מכתי דכתיב. מהודו ועד כוש, 7 ו-20 מעט מדינה, למה לי לא? אני לא צריך את זה, אשמע מינה לדרשה. תנו רבנן, שלושה מלכו בכיפה. ואז יש לנו ברייתא, שאומרת ששלושה מלכו בכיפה, זאת אומרת, משלו בכל העולם בעצם. ואלו הם אחאב ואחשוורוש ונבוכדנצר. אחאב דכתיב, חי השם אלוקיך, אשר אם יש לו גוי וממלכה, אשר לא שלח אדוני שם לבקשך. כשבעצם אליהו נמלט. ואז מופיע שוב, אז אחד מהעבדים של אחיו שמוצא אותו, בעצם אומר שהוא שלח לכל מקום. אם הוא שלח מלאכים לכל מקום לחפש את אליהו, כנראה שהוא מושל בכל מקום ויכול לעשות את הדבר הזה. זאת אומרת, מלאך בכל רחבי תבל, ואם לא דהב המלאך עליהו, איך ימצא משפלו? ואם הוא לא היה... הוא לא היה מולך בכל המקומות האלה, אז איך הוא בעצם נשבע שהוא שלח לכל המקומות האלה. נבוכדנצר דכתיב, והיה הגוי והמלכה אשר לא ייתן את צווארו בעול מלך בבל. בעצם כולם תחת עול מלך בבל. אחשוורוש הוא דאמרן, ואחשוורוש כמו שאמרנו. ואז סימן יש לנו עוד כמה שישאלו, רגע, הם היחידים שמלכו בכל העולם? ותו לקה, אין עוד, ואיכא שלמה? יש את שלמה? לא, סליק מלכותי. לא, בעצם כי שלמה לקחו את המלוכה ממנו. יש מדרש שאומר שבעצם באיזשהו שלב שד הגיע והתחפש לשלמה ולקח את מקומו ושלמה שוטט נה נה נה, בכל בעצם שלמה לא היה מלך לכמה שנים, והשאלה, יש בעצם מחלוקת אם הוא חזר להיות מלך בסוף ימיו או לא. אז כאן אנחנו, כאן המדרש הזה נשען על המדרש השני.
שואלים, אין שלמה, שלמה לא מלך על הכל? לא, סליק מלך אותה, כי הוא לא מלך כל החיים שלו. הניח למען דאמר מלך, מלך והדיוט. מי שאומר שהוא היה מלך ואז הוא נהיה הדיוט ונלקח ממנו על מלכות, אז סבבה, זה מסתדר. אלא למען דאמר מלך והדיוט הוא מלך, בעצם מי שאמר שהוא חזר למלכות, מה יקרה למימר? בעצם הוא כן מלך והכל. לא? מה יש לו לומר? שלמה מילתא אחרית היד הווה בא, שמלך אל העליונים ועל התחתונים. שלמה בעצם היה לו משהו אחר. למה לא אומרים שהוא מלך בכיפה? שהוא מלך בכיפה? שהוא מלך גם בעליונים וגם על התחתונים. זאת אומרת, גם בעולמות העליונים, גם על השדים בעצם. שנאמר, וישב שלמה על כיסא השם. זאת אומרת, שלמה, האחרים הם בעצם אנשים רשעים שמלכו על העולם הזה. והקדוש ברוך הוא ישב על כיסא השם, הוא מלך גם על יותר. ואבא סנחריב, אבל מה עם סנחריב שהוא גילה את עשרת השפטים? דכתיב, מי בכל אלוהי הארצות האלה, אשר הצילו את ארצם מידי, סנחריב בעצם אומר על עצמו שאין מקום שאלוהים שלהם הציל אותם, כשהוא מנסה בעצם להפחיד את עם ישראל. האיכא ירושלים דלא כבשה, לא, יש את ירושלים, הוא לא כבש את ירושלים, שזה נכון. והאיכא דריווש, ומה עם דריווש? דריווש בעצם המלך של פרס. דכתיב דריווש מלכה כתב לכל עממי אומיה ולשניה די דריווין די דיירין בכל ערה שלמחון יסקי, זה הרמית של עזרא שהוא קשה לי. יש את דריווש, מה עם דריווש? וכתוב שבעצם דריווש המלך כתב לכל עם אומה ולשון שיש בכל הארץ, והוא שלח להם שלום. אז מה? כאילו, הוא לא מלך בכולם? האיכא שבע זה לא מלך עליהם? לא, יש שבע מדינות שהוא לא מלך להם. תכתיב, שפר קדם דייבש, והקים את מלכותא לאחשדר פנה, 120, שבעצם כתוב שאחרי שדריווש מת, אז יש את אחשדר פנה, אחשדר פניה, שמלך אחריו על 120 מדינות, על 120, ועם אחשוורוש אחריהם ב-127 מדינות, זאת אומרת שכנראה חסר לו שבע. ואיכא כורש, אבל מה עם כורש? שהוא הקור של הצהרת כורש. כה אמר כורש, מלך פרס, כל מלכות הארץ נתן לי השם. כמובן. הטעם השתבוכי עד כמה משתבח בנפשי. לא, זה לא שהקדוש ברוך הוא באמת נתן לו את כל המקומות האלה, הוא משתבח בעצמו, הוא מגזים. אז סיימנו מה העניין הזה של מי שמלך בכיפה, ואנחנו חוזרים לדרשת הפסוקים, ו... נעשה את זה כמה שיותר מהר. בימים ההם כשבת המלך, וכתיב באתרי בשנת שלוש למלכו. אז אם אנחנו קוראים בהתחלה בימים ההם כשבת המלך, אז אנחנו חושבים שזה בעצם השנה הראשונה במלכותו, כשהוא התחיל לשבת על כיסא המלוכה, אבל כתוב בשנת שלוש למלכו, מה זאת אומרת? אמר רב, עמי כשבת לאחר שנתיישבה דעתו. זה לא השנה הראשונה שהוא התחיל למלוך, זה נתיישבה דעתו. אמר בשצר חישב ותאה, אנא חשבנה ולא תהינה. בלשצר בעצם ניסה להחשיב את הקץ של ה-70 שנה שנראה, והוא טעה, אבל אני מחשב את זה ואני לא טועה. מהי? מה זה? מה החשבון שהוא עשה? דכתיב, כי לפי מלאות בבל 70 שנה אפקוד אתכם, וכתיב למלאות חורבות ירושלים 70 שנה. אז בעצם יש לנו, ירמיהו בעצם מנבא שבמלאות לבבל 70 שנה הקדוש ברוך הוא יזכור אותנו ויחזיר אותנו מהגלות, ואצל דניאל ביום שיש את מי שמכירה את כל הסיפור הזה עם בלשצר המלך האחרון של בבל, שבעצם השתמש בכלים של המקדש ביום מסוים, ובאותו יום, ואז היה הכתיבה על הקיר, ואז באותו יום הוא נהרג, ופרס כבשו את בבל. זה בעצם במקום ההוא בדניאל, ששם כתוב למלאות לחורבות ירושלים 70 שנה. הוא חשב, אז בעצם מה החשבון שעשה בלשצר? נעשה את זה מאוד מהר. חשב, 45 זה נבוכדנצר, אז נבוכדנצר מלך 45 שנה, ועשרים ותלת האב
מרודח, אבא מרודח, מלך 23 שנה, ותרתי דידי ושנתיים של בלשצר, ה-70, זאת אומרת 70. אפיק מאני, אז הוא אמר בעצם למלאות לבבל 70 שנה, 45 שנה ברוך הנצר, 23 אבא מרודח, 2 שלי, זה 70. אפיק מאני זה בין מקדש אב, השתמש בו, ואז הוא הוציא את הכלים מבית המקדש, את הכלים שהם לקחו מבית המקדש כדי להשתמש בהם במסיבה, ובאותו לילה נערן. נבוכדנצר, ואז הגמרא בעצם שואל, איך הגעתם לחשבון הזה נבוכדנצר, מנהלן 45 שנים מערך, מניין לנו שבעצם מלך 45 שנה, דאמר מר, גלו בשבעה, גלו בשמונה, גלו בשמונה עשר, עשרי, גלו בתשע עשר. ואז הסבירו את זה, גלו בשבע, לכיבוש יויקים, גלות יויכין, שהיא שמונה נבוכדנצר. בעצם הם אומרים, יש לנו את כיבוש יויקים, שזה השנה בו הבבלים בעצם השתלטו על יהודה, ובשנה השביעי לאחר כיבוש יויקים, היה גלות יויכין, שזה הגלות הראשונה בעצם של עם ישראל לבבל, שהיא בעצם השנה השמינית לנבוכדנצר. זה עושים את החשבון שבעצם נבוכדנצר מלך כבר 8 שנים כשהיה את הגלות הראשון, גלו ב-18, זאת אומרת בשנה ה-18 לכיבוש יהויקים, גלו צדקיהו, זה היה גלות צדקיהו, שזה בעצם חורבן בית המקדש, שהיא 19 שנה לנבוכדנצר, וזה השנה ה-19 לנבוכדנצר. ואני אומרת לכם, המתמטיקה עולה, אפשר לחשב, דאמר מר, שנה ראשונה כיבש נינווה, אז בעצם מה, פה אנחנו נגיד, למה אנחנו אומרים שבעצם רק בשנה השמינית היה את הגלות הראשון, ואיך זה כאילו שנה קודם למלכות נבוכדנצר, שהשנה הראשונה נבוכדנצר כבש את נינווה, שזה אשור כאילו, שבבלים כבשו את נינווה, ואז הם נהיו האימפריה הגדולה, שנייה כיבש יויקים, ואז אחרי נינווה הוא הגיע ליהודה וכיבש את יויקים. וכתיב, והיא ב-37 שנת לגלות יהויכין, מלך יהודה, ב-12 חודש, ב-25 לחודש, נשא אבל מרודח, מלך בבל, בשנת מלכותו, את ראש היכין, מלך יהודה, ויוציא אותו מבית הכלא. אז פה אנחנו יודעים, בעצם מהפסוק הזה, בסוף מלכים, ש-37 שנה אחרי גלות יהויכין, היה השנה הראשונה של מלכות אבל מרודח. תמנה וצלטין ושבע, ואז יש לנו את השמונה, ואת השמונה שנים של נבוכדנצר, וצלטין, ואז השלוש, סליחה, ואז השלוש, תמנה וצלטין ושבע, הרי 45 נבוכדנצר, זאת אומרת, יש לנו את השמונה שנים לפני הגלות הזה, לפני הגלות של יהויכין, ואז תלתין, ואז 30 שנה, ואז עוד 7 שנים, זה 45 שנה של נבוכדנצר. אוקיי, אז נבוכדנצר בעצם מלך 45 שנה. ו-20 מוטלת אבל מרודח, ומה זה 23 של אבל מרודח? זה גמרא, זה מקובל לנו. אנחנו פשוט יודעים את זה, אין לנו הוכחה. ותרתי דידי, ומה השנתיים של שנתיים של בלשצר, שזה בעצם כתוב בספר דניאל, ה-70, זה 70 שנה, אז זה החשבון של בלשצר. אמר, השתה ודאי תולו מפרקי, אז בעצם אחשוורוש אמר, זה, אוקיי, אם אני, אחשוורוש עשה את החשבון שלו, מה החשבון שלו? סליחה, דננה, וואי ממש, איבדתי, הנה. אז כן, הוא אומר, השתה ודאי תולו מפרקי, אפיק מאני דבי מקדש אבי שתמש בו. אז בלשצר בעצם אמר, אחרי ה-70 שנה, אם הגיע ה-70 שנה,
אשתא ודאי, תולו מפרקי, אז הקדוש ברוך הוא לא מושיע אותה. אפיק מניה דבי מקדש, וישתמש בו, אני אקח, אני אוציא את הכלים של בית המקדש, ואני אשתמש בו, כנראה שהקדוש ברוך הוא עזב אותם. היינו דקאמר לי דניאל, ואז דניאל אמר לי, ועל מראי שמיה התרוממת למען יעדי ביתה, היטיב קדמך. ולכן דניאל גם הוכיח אותו, בגלל ש... בעצם התרוממת, מרדת במראי שמיה בקדוש ברוך הוא, להשתמש בכלים של בית המקדש, וכתיב, ולכן בלילה קטיל בלשצר מלכה בקסדה, זאת אומרת הבבלים הגיעו, נכנסו, סליחה, הפרסים הגיעו לתוך בבל והרגו את בלשצר בדיוק באותו לילה, באותו לילה, וכתיב, ודריש מדע קיבל מלכות הכפר כבר שנין שיטין ותרטין. ואז כתוב לנו שבעצם דריווש המדי, זאת אומרת מפרס, הוא בעצם מלאך ל... אם אנחנו נחשב את זה, סליחה. דריווש בעצם מלאך שנין שיטין ותרטין, 62, הוא היה בן 62, נכון, המספרים קצת קשה לי. אמר, אי ומיתתי, אנא חשבנה ולא טעינה. ואז אחשוורוש אומר, בלשת הרתעה, אני אחשב ואני לא אטעה. מי הכתיב למלכות? ולא כתוב שזה בעצם מתחילת מלכות בבל, מתחילת נבוכדנצר. לי בבל כתיב. כתוב לי בבל. מה לי בבל? לגלות בבל. זאת אומרת, עד הגלות, מהגלות של בבל. כמה בצירים, תענה? אז חסר לנו בעצם 8 שנים. השמונה שנים הראשונות בין עד הגלות הראשונה של גלות יהויכין, שראינו בזמן נבוכדנצר. חשיב האל חילוף אחד עד בלשצר, אז הוא מחשב, יש שנה של בלשצר, וחמש לדריווש וכורש, וחמש וכורש ביחד חמש, ותרתי דידי, והשתיים שלי, השבעים, אז זאת אומרת, בשנה שלישית שלי, הגענו ל-70, כיוון דחזי דמלאו 70 ולא יפוק, ואז כשהוא ראה שנגמר ה-70 שנה, ועם ישראל לא נגאלו, אמר השתא ודאי תולו מפרקי, כנראה, כאילו, השתא בוודאי הם לא, כאילו, עוד לא יגאלו. אפיק מניה דבי מקדש, והשתמש בו, והוא עשה בדיוק מה שבלשצר עשה, הוא הוציא את הכלים של בית המקדש והשתמש בו. בא השטן וריקד ביניהם והרג את ושתי, ואז השטן הגיע, עשה שם כל מיני דברים, ושתי נהרגה, שואלים למה ושתי, למה לא אחשוורוש, ובדרך כלל עונים, ושתי הייתה ביתה של נבוכדנצר. והשפיר חשיב, ואז הגמר שואלת, רגע, האם הוא חישב נכון? האם באמת נגמר 70 שנה? יונה מביתתה, לא, הוא גם טעה, דילאי בה אליי, למי מיני מחרבות ירושלים, הוא היה צריך לא למנות מהגלות הראשון של גלות יהויכין, אלא חרבות ירושלים, סוף סוף כמה בצירן, ואז כמה חסר, לא 8 שנים, אלא 11. יהיו כמה מלאך, 14, אבל רגע, הוא מלאך 14 שנה. ב-14 דידי, היא באה אליי למבנה בית מקדש. אז אם היה לו 3 שנים, ואז חסר לו בעצם עוד 11 שנה, אז בעצם בשנה 14 שלו, היה צריך להיבנות בית המקדש. על מכתיב, בדין בתלת אבידה באלה די בירושלים, ועדיין בטל העבודה בבית השם בירושלים, בסוף ימיו של אחשוורוש, ואז רבה עונה, אמר רבה שנים מקוטעות היה בעצם, לא, וימשיכו מחר, אבל בעצם השנים לא הסתדרו בדיוק, היה חצי שנה פה, חצי שנה פה, ואז הכל מסתדר. אני אגיד לכם ממש בקצרה, ש... מאוד יפה מה שעשו כאן חז"ל, ובאמת אפשר לחשב לפי ההיסטוריה איך בדיוק ה-70 שנה מהגלות, ואז התחילו לגלות, ו-70 שנה מחורבן בית המקדש התחילו לבנות את בית המקדש הבא, או היה שם בעצם את חנוכת המזבח. זה, כל זה בעצם מסתדר, אבל לפי ההיסטוריונים, החשבון הזה שיש להם אצל מלכי פרס, קצת קשה. לא ניכנס לזה, זה מאוד מעניין, אבל לא עכשיו. אז כל הכבוד לכם, מצטערת שקצת היה ארוך, שיהיה לכם שבת שלום, ותודה. תודה רבה.